רבותיי, תדעו לכם, יצר הרע הוא אלוף העולם. יצר הרע הוא אלוף העולם. יצר הרע יודע לבוא לפתות את חווה. רבותיי, חווה היא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. אדם הראשון יציר כפיו. חווה נכחד מצלע. צלע זה צד מצידו של אדם. הם קדושים ותאורים ברמות שאין לנו השגה בכלל. והנחש מצניח לפתות ולשתות בה. והנחש מצליח לקחת לה את השכל. וואו, זה פשוט מבין. אנשים יושבים היום ליד הטלוויזיה, וזה הנחש בכבודו ובעצמו. יושבים ליד לשמוע כתבים כאלה ואחרים בערוצי הרדיו והטלוויזיה והאינטרנט, ואני לא יודע מה, וברדיו ובעיתונות, ואני לא יודע, בכל המדיה התקשורתית המטורפת הזאת, ואנשים בולעים את השטויות שלהם בכזו אמונה. אני אמרתי לכם זה כמה פעמים, אנשים אומרים לך, מה קרה לך? זה היה מפורש, כתוב מפורש בעיתון. כאילו זה רשב"א, מה זה מפורש? מה זה גמרא? מה מפורש? מי עומד מאחורי הכתבה הזאת? מי זה האדם הזה? מה המניעים שלו? מה, הוא בן אדם ללא מידות, ללא נגיעות? הלוואי שאנשים בתוך התורה יגיעו למעמד שיצליחו לתקן את מידותיהם וידברו ללא נגיעות אישיות. אתה מדבר איתי פה מאנשים שאוכלי השקץ, העכבר והחזיר, אנשים שאין להם בועלי נידות, זווים ומצורעים, שעושים עבירות של כריתות ומיתות בדין. לזה אתה מאמין? מה המניעים שלו? אנשים עומדים לך כל יום מפגינים בבלפור על מי? על ראש הממשלה, אומרים שהוא נאצי. בואי נלך, שמאלנים הכל מותר, ואנשים הולכים אחריהם כמו צאן לטבע. עצרת פעם לחשוב מי זה האנשים האלה? מה הם מייצגים? הם מדברים איתך חוק, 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 כל זמן שזה נוגע, שזה מתאים להם. פתאום שהם רוצים משהו, הם הולכים נגד החוק ומפירים כל דבר. בואי נלך, תגידי, אתם נורמלים? האנשים פה אוורים עד כדי כך? התשובה היא כן. נוח לו להיות עיוור. כשמגיע לתורה, הוא יודע שלך חשקושיות ו... מה אתה מבלבל את המוח, תגיד לי, פתחת פעם גמרא, פתחת פעם משנה, פתחת פעם חומש רש"י, ראית פעם מה גדולי הדורות, האור החיים הקדוש, כתב על הפרשיות, ראית פעם מה כתב הרמב״ם, מה כתב הראש, מה... בואי נע, פירושים פילי פלאות. מה כתב רבנו בחיה, בואי נע, פירושים דעת זקנים בעלי התוספות, לראות על פרשיות השבוע, בואי נע, איזה אנשים... הגוף שלהם היה בארץ והראש שלהם היה בשמיים.